מחר ב8 בבוקר, מתכונת, כמו שקבענו. מה, אבל למה? אז איך אתם מציעים שנפתור את זה? אתה יודע מה, כדורסל גם טוב. איך אני נותן בטיפול פעם מחדש? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my heart is gone. But I ain't never trust a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying and chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G that Time out! Time out! Time out! knees in the night, saying prayers in the street light. בן 6, תסתכלו לי בעיניים, אנחנו מסוגלים, אנחנו יכולים. אולי המורים שולטים במגרש עכשיו, אבל אתם, כל אחד שולט בעתיד שלו. אנחנו חייבים עכשיו לעשות את המהפך. יאללה, אני עכשיו רוצה לראות אתכם חזקים, אתם מוכשרים, שאתם קוראים אותם. אתם מסוגלים. קוראים את המורים. אני מאמינה בך. תקשיבו, אני פשוט לא מאמין שאנחנו מפסידים לחרשים האלה. למה אתה לא יורד מהגדה? מה אתה עושה בדיחות? אתה בן 60? מה נסגר איתכם? הם רעים! הם רעים! יאללה, נפלנו, לא נשברנו, חזרנו בגדול, המשפחה שלנו לא עולה עוד לטיפול. יאללה בואו. ננצח אותם מנטלית, ננצח אותם פיזית. בואו ננצח את זה. ומי הולך קדימה? חלף פרק אותה! מפסידים במקום ועצרים במתחם! Horse of Jericho! Horse of Jericho! Hero! Horse of Jericho! Horse of Speed! Yes! Yes! מה את עושה? Bitch, sit down. Bitch, sit down. Little bitch. אין ספק, הרגו אותנו, אבל אנחנו יודעים להפסיד בכבוד. זה היה מתוכנן, מהלך פדגוגי דגול.